אוקיי, אז אנחנו בעצם ממשיכים איפה שהפסקנו. נעבור אל הפארלייט, ובעצם נגדיל לנו רגע פה שנראה את הוויפורם, ויש לנו פה את הערוצי וידאו, ופה את הערוץ מוזיקה שלנו. עכשיו מה שאני רוצה זה החל מהעדכון האחרון של ה-18.1, יש לנו פה את הגריד הזה, וגריד של מוזיקה, אוקיי? אז עכשיו בעצם אנחנו צריכים למצוא את הטמפו שלנו. לפעמים אנחנו יכולים לדעת מראש, יש שירים שכשמורידים אותם נגיד אז כתוב כמה ביט פר סקנד זה. במקרה שלנו אנחנו נרצה לגלות, אז בואו נמצא. אוקיי? אני בעצם מוצא תיבה אחת ועושה בה in out. בוא נגן אותה, בסדר? עכשיו מה שאני עושה, אני רוצה שהגריד יתאים את עצמו לתיבה שמצאתי, כפתור ימני על הגריד, אני לוחץ set tempo grid bpm, אוקיי? תיבה אחת סימנתי לו וסט טמפו. אוקיי, עכשיו אם עשיתי את זה נכון, בעצם נראה שהקאטים שלי צריכים לצאת לי על הביט. בואו נראה. אז פה אני כבר רואה שיש פספוס. נכון, הביט הוא פה. אני יכול לעשות סנאפ. אוקיי. הביט הוא פה. ניקח אותו אחורה ואותו קדימה. אוקיי. בסדר. נסתכל גם על הקווים וגם על החצאי קווים. אז נגיד. יכול להיות שהוא טיפה באיחור, או שהוא מקדים. אולי לפה נביא אותו. לפה הוא צריך להגיע. פה הוא טיפה באיחור. אוקיי, זה פשוט לדייק את המעברים לפי הביט של המוזיקה. זה אני רוצה להשאיר על הדגש פה, אני רוצה יחד איתו לעבור, אני רוצה שהוא יהיה מורגש. נראה פה. אתם את ההבדל? שזה יושב על הביט, זה פשוט ברוב המקרים הבדל שמיים וארץ.
עכשיו פה, למשל, המעבר עצמו, בגלל שהוא בתנועה, אולי הוא פחות חשוב, אבל תשימו לב איך הוא נעצר. אוקיי, שהוא נעצר. פה הוא נעצר. זה על הביט. אוקיי, פאק, על הביט. עכשיו פה אני עכשיו מתלבט כי זה לא ממש נותן לנו מידע והנדנדה אולי תהיה יותר מעניינת, אז בואו ננסה לראות איך זה נראה ככה בלי רווח. נכון? אוקיי, פה, 1, 2, אנחנו ממש יושבים יפה. כמעט. אני מסתכל גם על הביטים וגם בגלל שאני עשיתי את הביטים זה יכול להיות שזו סטייה מסוימת, אני מסתכל גם על הוויפורם ולא רק על הביטים, נכון? כי הרי אני סימנתי בעצמי, זה לא שידעתי מראש מה ה-BPM ופעלתי לפיו. ואני נעזר גם בוויפורם. ופה מורגש האיחור. בוא נראה רגע הכל. כל מה שעשינו עד לפה. אוקיי, זה אחד הכלים החדשים של DaVinci Resolve שיכול לעזור לכם מאוד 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 ביצירת קליפים. אוקיי, בואו נחזור אל האדיט. תחזור את זה. אוקיי, אז אנחנו שוב באדיט, ובואו נטפל קצת בצבעים. קודם כל, פה המעברים בין הצבעוני לאפור, לחשוך אפור לצבעוני, הם מייצרים קונטרסט דווקא שאני אוהב. אוקיי? פה אני רוצה להתחיל תיקונים באזורים האלה ובעיקר בשני אלה שהם נראים בכלל, סליחה, בזה שהוא נראה כאילו צולם בכלל בלוג. יכול להיות שכולם בלוג וגם רואי, גם במנהרה שלנו. אז בואו נתחיל במנהרה, עובר לפאנל של הצבע.
אנחנו רוצים לראות פה waveform, אנחנו רואים, ותביא לנו את הגלגלות, ונתחיל לעבוד. אז קודם כל מבחינת חשיפה, אני לא חושב שיש בעיה, בואו ננסה לתת לו אולי קצת להרים את הגבוהים, יפה. בואו נראה איך נראה העבודה של הנמוכים, יפה. אוקיי, אני רוצה, פה לדעתי אני מרוצה מזה. יש פה את הנקודות האלה, שבדרך כלל הייתי מתייחס אליהן שהן בחשיפה עכשיו יתר, כרגע נראה לי שאני אוהב את זה דווקא. אוקיי? סבבה. עכשיו אני רוצה להוסיף קצת קונטרסט. יפה. ניתן לזה שם. ניתן לזה שם. ונקרא לזה פייס. אוקיי, זה בעצם התיקון הבסיסי. Alt S עושה לנו נוט חדש. ואחרי שאני עושה לעצמי נוט חדש, בואו נשים עליו אפקט של noise reduction. ובואו נראה איך נראה ה-noise reduction עליו. רוצה להעלות את זה קצת. ואת זה. ואפילו. אני לא רוצה יותר מדי כי אז אני מאבד חדות. אבל אני גם לא רוצה מעט מדי. כבר תשכחו שזה שוט של שנייה והוא כולו בבלור גם. בואו נראה רגע איך זה נראה. אוקיי. בואו נראה את זה פה. אחרי רינדור. כבר נראה הרבה יותר טוב. אוקיי, בואו נעבור לשוט הזה. האם בבייס אני רוצה לעשות משהו? אולי להוריד קצת את הגבוהים, נראה. פה אני לא מאמין שנצליח לשחזר משהו, זה נראה די גמור. בבלונאפ, אבל בואו נראה אם נצליח בכל זאת לעשות שם משהו. נוריד קצת את הגבוהים. אוקיי, בואו נעלה את המידי, שזה גמא בעצם, ונוריד. לא, האמת שזה לא טוב, לא אהבתי. נחזיר למקור. הורדתי קצת יותר מדי לדעתי, נגיד משהו כזה. בואו נוריד גם את האמצע. אוקיי, תן איזה אווירה כזאתי. נעלה קצת קונטרסט. חדה כזאתי. מה לגבי הפיבוט? שיניתי קונטרסט, אז הפיבוט לא עושה כלום. אופס. עשית. אוקיי, זה בלי. זה עם.
בואו נעלה קצת את הירוקים, לא את הכחולים, במיד. וכבר נתנו לזה איזה אווירה קרה יותר. בואו נעלה את האדומים בשאדו, למרות שאני לא בטוח שזה מה שאני רוצה. נחזיר אותם. בהיילייט אפשר להוסיף קצת כחול. להוריד קצת כחול דווקא. כן, כשמתעסקים בצבעים חשוב כל הזמן לכבות ולהחזיר. יש מצב שאתם מגזימים בצבעים. אוקיי. טס. בוא נראה אם אפשר לעשות לנו חלון. החלונות שלנו. עושה לנו פה חלון נחמד. חלון על חלון. אוקיי. עכשיו אנחנו בעצם מטפלים רק בחלון הזה. בחלון על חלון. עכשיו אני מתלבט אם ללכת לכיוון אחד או לשני. בואו ננסה רגע ללכת חזק לכיוון השרוף. בואו נראה. בואו נעלה את הכל. נעשה ממש אופסט. נבוא למעלה. אוקיי, זה אופציה אחת. בואו נעשה בדיוק ההפך. בואו נראה אם אני מוריד את הכל. הוא הרבה יותר טוב. אוקיי? לחלון הזה בואו נעשה גם את החלון השני. איך בעצם לעשות מפה תצאו בעצם פה אני רוצה לעשות פרלל נוד נכון? בואו נסמן את הבריכה את המים של הבריכה אני רוצה נראה אם אפשר להוציא מזה משהו יפה. ותחזרו לגלגלים. מה אנחנו יכולים לעשות פה? בואו נראה. אנחנו מעלים את המיד. את ההיילייט. ומורדים ככה את הצללים. יפה. עכשיו פה דווקא אני כן רוצה איזשהו סופט. איפה זה? אני כן רוצה איזשהו סופט דווקא. אורה, כמה רעש. Okay. משהו כזה. Okay. קצת נתקן פה. ולמטה.
אוקיי. בסדר, זה הקודם, ככה התחלנו, ככה סיימנו. כמובן קונטרול סייב, בואו נראה, אתם יודעים שאני אוהב לראות את הכל. שיש לנו פה בעיה שלא עשינו לא עשינו לאף אחד טראקינג. אז בוא נחזור, לא יודע איך פישלתי ככה, איך לא חשבתי על זה. נמצא את הנקודה הנכונה, אוקיי, נתחיל מזה. טראק, ברור טראקר. אוקיי, אנחנו רוצים להיות בפריים הנכון, ואנחנו רוצים לעשות קלאוד טראק ואין אאוט. אוקיי, יפה, עשה לנו פה אחלה טראקינג, פה יצא קצת, תכף נראה אם צריך לסדר את זה. כן, רואים פה את הקו, נכון? אז בואו נגדיל את החלון שלנו. איפה זה היה? נחזור לחלון. אנחנו מדברים על זה. ופשוט נגדיל אותו לפה. לא רק את הפייל, אי אפשר רק את הפייל בעצם. בואו נראה אם בואו נראה את המילה. אוקיי, יופי. אל תקפוץ לנו לקליפ הבא. קליפ. וזה. אוקיי, יש לנו לסדר את הטרקינג של החלונות. אנחנו מדברים על זה. ונמצא את הפריים הנכון, שפה עשינו את כל הדבר הזה, שזה פה, ונושא שזה מסריקה, זה עשה לי בלגן, אבל די בטוח, זה עשה לי בלגן. זה יהיה מעניין.
כן? תכלס כן. אינברט. חושב לא רע. רואים קצת, אבל... נצומח. סבבה. הלאה, קליפ הבא. בוא נראה מה אנחנו עושים לך. קודם כל הוא נראה שהוא מצולם בלוג. אז אנחנו נביא אותו למצב בייס. בייס. בוא נראה. ניתן לו קצת את הליפט למטה. נעלה לו את הגן. ואת הגמא. כבר במצב יפה. בואו זה במידים, נכון? נחפש לפתוח את הירוק הזה ככה. עכשיו אני מסתכל פה, אני רואה שרוב הירוק נמצא במיד ובהיילייט. אז אני ניגש לגמה ומעלה לנו את הירוק. אם אני אגזים, כמובן, אקבל דבר כזה. עוד טיפה. ואולי גם בשאדו. אבל דווקא בהיילייט, אני אוריד אותו. שיהיה אפילו אדום קצת. בואו נעלה פה עוד. איך עשיתי באופסט, זה גם טוב, רוצה בהיילייט. באופסט זה גם טוב. אם אני אעשה אופסט לירוק. אוקיי, עכשיו אני רוצה בכחול. בשדוים. יפה. ו... אלה לנו את הצבעים. זה המקור. בואו ניתן לנו קונטרסט ו-MD. MD עושה ככה, לעומת, כי הוא נותן לזה איזושהי חדות כזאת, קלאריטי. שחק עם הפיבוט, הפיבוט עובד יחד עם הקונטרסט ובעצם משנה את המיקום של השינוי. זה נראה יפה לדעתי. כן? אז כבר עברנו מדבר כזה לדבר כזה. תשימו לב פה לקיר. אתם זוכרים שעשינו סטאבילייז. תראו איך הוא קבל שם העיוותים. אנחנו נתעלם מזה כרגע. זה עובר כל כך מהר שלא רואים את זה. אוקיי, אז יש לנו טאק.
וזה השוט הבא שיש לנו לטפל. אוקיי, כמובן סייב. זה גם נראה שהוא צולם בלוג. נחזור פה ל-Waveform. איזה Waveform יפה. ובואו נתחיל לעבוד עליו. בואו נפרוס את הגמה קצת. כי הוא נראה לי פשוט מת. וניקח את השאדו למטה, לא יותר מדי. תסתכלו פה. אם אני מוריד את השאדויים, אתחיל לאבד פרטים. כן, אני לא רוצה לאבד בצורה כזאת עם ממש פרטים. אז אני יכול לראות קצת את הגמה. ונפתח את הגיין. כן, ואז יצרתי את הקונטרסט בצורה אחרת, בלי לאבד פרטים. או כמעט בלי לאבד פרטים. כשהקרבתי בעצם את הפרטים פה, במקום זה. בואו ננסה לקחת את הכל קצת למטה. אוקיי, יפה. אני יכול באופן מלאכותי לצמצם הילייטים. ונחזיר את זה טיפה למעלה. תן קונטרסט, נשחק עם הפיבוט, נמצא לנו זווית יפה של פיבוט. אוקיי, מעניין. אל תשכחו שהתחלנו בחושך יחסית. לבדוק את כל הפריים שלכם, את כל הקליפ שלכם. אוקיי, בואו נראה את הכל. ואנחנו בנדנדה היפה שלנו. בואו נעבור לנדנדה. גם היא נראית שהיא מצולמת בלוג. אפשר אגב לנסות, אם אנחנו יודעים, בדרך כלל אפשר לנסות את זה אם יודעים מה מצלמה, אבל אפשר גם פשוט לנסות כל מיני לוטים. נגיד ש... אני יודע שזה מצולם בארי נגיד, לנסות לתת לו איזה לוט מוכן. בואו נראה לוט אחר. בלק מג'יק דיזיין, יש לנו הרבה מצלמות, נגיד משהו כזה. כן, תראו איזה וייפורם משוגע. רד. לא, בחרתי, לא שמתי לב. רד. אוקיי. בוהק מדי. זה של ארי היה מעניין, אבל בואו נוסיף לו קונטרסט. רק נשנה את הפיבוט. לא, אז לא אהבתי את זה. נוריד קצת את ה-MD ו... יש אדומים בשאדו, אני רוצה להוריד את האדומים בשאדו קצת. אולי במקום זה את הכחולים פשוט. אוקיי, בוא נראה את זה. יש עדיין הרבה אדום בשאדו. אוקיי,
אוקיי, בואו נבטל את עלות. אני לא רוצה את עלות. אנחנו רואים כבר שיש פה בעיה עם האזורים האלה, אבל בואו נעשה את זה בעצמנו. ניקח, נעלה קונטרסט. אוקיי. ונעלה טיפה את הממוחים. פיבוט יפה, MD פה, האמת היא שאני די מרוצה. נראה את הכסוף הזה, בואו נראה. אוקיי, עכשיו יש לנו כבר את זה שהשתמשנו, אנחנו יכולים ללכת לפה, ל-Color Correction, לפתוח את הקליפים ולחיצה עם כפתור אמצעי, על זה שאני בעצם נמצא על הקליפ שאני רוצה לשנות, ומוצא את הקליפ שאני רוצה לקחת ממנו, לחיצה כפתור אמצעי, והוא העתיק את אותו עלות, את אותם כיוונים שעשיתי שם. לפה, אין טעם לעשות את זה פעמיים. אוקיי, זה ממש הרי אותו פשוט. אין טעם פעמיים לעשות אותו איפה הוא. הנה. אוקיי. אז עשינו את זה, עשינו את זה. זה אני לא כל כך רוצה לשנות, אני אוהב אותו. פה. שאלה. זה אמרנו שאפשר להשתמש. במה שכבר עשינו, אז בואו נחזור, נעשה את אותו טריק. הנה הוא פה. אוקיי, בואו נראה רגע הכל. אוקיי, בואו בכל זאת נראה את הקליפ הזה. אני לא רוצה הרבה לגעת בו, לדעתי אני רק אנסה להוסיף לו קונטרסט ו את הפיבוט, או אוקיי, משהו כזה. להדגיש, יש לנו אותו בעוד מקום, נכון? כן, אז בואו כבר נעתיק לשם. מה עוד יש לנו? יש לנו את זה. בואו, קונטרסט, ונוריד את הכל. קצת לשחזר את השמיים שלנו. את זה אפשר אפילו יותר. בואו ניתן לו קצת אדומים בשאדו. לא להגזים. ובהיילייט, בגמה,
נוסיף לו כחולים. אם אני ארים את כל הסטוריישן, בוא נראה. גם מעניין. יפה. ו... אוקיי. מה עוד יש לנו? קליפ הזה. אוקיי. קליפ הזה יהיה בעייתי. כי הוא חשוף לא נכון מבחינת המים מאחורה, אבל בואו נראה מה נצליח לעשות. אז אני כמעט לא רוצה לגעת בהיילטים, מקסימום אולי למשוך את הכל למטה וניסיון להוציא שם קצת מידע ולהעלות חזרה את השאדואים. אוקיי, בגמה נעשה משהו כזה. עכשיו אפשר קצת לתת קונטרסט ולפחד. איפה אני רוצה את הפיבוט? כן, משהו כזה. נדיר אולי. מה נעשה לך? לפעמים גם לא צריך לעשות, זה גם בסדר. אבל פה כן נוריד שדו קצת. ו... קצת רשן טיפונת. אוקיי. זה עשינו. זה... נראה. אוקיי, פה יש לנו, זה מאוד מאוד שונה. אז קודם כל אנחנו רוצים להוריד קונטרסט, כי קונטרסט היא מדי כנראה. ואולי קצת גם את ה-MD, כי עבר שם איזה חידוד לא ברור, אתם רואים? האמת, אתם יודעים מה? ניקח את ה-MD ל-100. ו... ניקח את הגמה כלפי מעלה, אבל נוריד את הכל ליפט לא יותר מדי. היילייט גם נוריד קצת. אין טעם שהחלון יהיה ככה. אוקיי, כבר אנחנו משהו שהוא יותר קרוב. אבל זה נראה כאילו הגזמתי קצת. אז בואו ניקח ככה. ניתן לנו קצת שדו בכל זאת, בתוך מבנה. ואני רוצה לשחק עם ה-Hue, עם הטינט. זה אותו דבר, ה-Hue והטינט. כמעט אותו דבר. בואו נראה. אם אני עובד על צבעים, אז בואו נראה צבעים. אוקיי. ה-U בעצם עובר על הגלגל של הצבעים ומזיז את כל התמונה. את כל הצבעים, את כל הפלט לפי ה-U, זה ה-U. והטינט נותן... לכיוון צבע מסוים. כהטייה כאילו. אף אחד מהם, בוא נראה מה. אוקיי. בוא
משחק. יופי. אוקיי. שיניתי את הטמפרטורה של ה-white balance. וזה כבר יותר טוב. בוא נעלה טיפה את הקונטרסט בכל זאת. ואני רוצה אולי בהיילייטים, ככה כאילו ירוק מגיע מבחוץ, קצת לתת לנו גוון ירוק, ואולי טיפה כחול. יותר מדי ירוק. אוקיי. נראה לי בסדר. נכון. אוקיי, זה מעניין. קצת פחות כחול. והיילייטים. ו... גם בגמה. כן, אוקיי. יופי. בסדר גמור. שני האחרונים אנחנו נראה בפעם הבאה. אבל בואו נראה את הכל. Ctrl S, Home, P. אוקיי, מה ששמתי לב זה שדווקא סצנה שכמעט לא נגענו בה, זאתי, הייתה לי נורא נורא ירוקה. אוקיי? אז בואו נוריד פה בשאדוז את הירוק קצת. אוקיי? ואולי גם בגמה. אוקיי. כבר נראה יותר טוב. נכון, יותר מעניין. בואו נעשה אותו דבר בלי זאתי. זאת גם הייתה לי מאוד ירוקה. אז בואו ניתן לנו קצת. כן, האמת היא שכן. ככה זה יותר טוב. נכון? ככה זה לא ירוק מדי. פה קצת יותר מדי saturation. קצת נסחפנו. אוקיי. בזה לא נגענו.
אולי עוד ניגע. זה לא נגענו מבחינת צבעים. אלה כמובן נגענו הרבה. זה נגענו, זה לא נגענו. אוקיי, בואו נראה שוב. אוקיי, בעיקר הפריע לי הפריים הזה, שהוא פשוט, הוא לא חד בקצה שלו. ראיתי, בואו נראה את זה. כי בעצם אני לא יכול לתקן את החדות הזאת, אני קצת מנסה לטשטש אותה עם משהו אחר. אוקיי? נעשה ככה. Okay.